ככתוב, תפילה לעני כי יעטוף. ילד צריך שיעטפו אותו. אם לא יעטפו אותו, זה אני המסכן ביותר. ילד צריך שיתייחסו אליו. ילד צריך שהוא בא הביתה ומקבל תעודה של מחצית, שאתה עכשיו את כל העולם סוגר. אם אתה בטלפון, אתה מנתק. אם אתה באמצע לראות משהו, אתה סוגר. אם התחלת משהו, אתה עוצר. כי עכשיו הילד הזה זה אני, שמגיע לך שתקרא את התעודה שלו. הוא רוצה שתשמח באיזה תעודה הוא קיבל, באיזה ציונים יפים יש לו, באיזה התנהגות ראוי לשבח הוא קיבל. אם אתה אומר לילד כזה, אין לי זמן, אני עכשיו באמצע שיחה, לא עכשיו, תמתין. אומרת התורה, הילד הזה, אני הזה, זה ילד, אני מתוסכל ומסכן. וידוע שעניות, אחד מארבע דברים זה שאומרת הגמרא, טוב מותו מחייו. קשים חייו עליו, זה אני. ככה גם הילד. הילד הזה אותו רגע הרגיש כמו מת. אם הוא בא הביתה לאמא שלו, ואומר לאמא, אני קיבלתי תעודה. והיא אומרת לו, יופי, יופי, כל הכבוד. מקווה שלא תאכזב, תכף אני אקרא. או שלא מתייחס לזה, או שלא עושה מזה עכשיו איזה הצגה גדולה. הילד הזה זה אני מסכן. ילד שבא לך עם תעודה, אתה צריך לקרוא את התעודה, להתגאות, מקצוע, מקצוע. אדם לחברו לעבור עליו, לעבור איתו איך הוא מתנהג לאנשים, להיות גאה בו בציון שלו, של איזה ילד טוב, הוא לקח את הדברים היפים בתעודה שלו, ולנפח אותם, מי כמוך? איזה ילד טוב אתה כפרה עליך. כשאנשים, ילדים באים, רוצים שיקרו את התעודה שלהם, אין מי שקורא את התעודה, אין זמן לקרוא תעודה, ואם קוראים, מה זה, למה פה מספיק? למה פה מספיק? למה פה כמעט מספיק? למה? ילד, תדע איזה מסכן הילד הזה? יש לו שם טוב מאוד, כמעט טוב מאוד. כמעט טוב. יש לו שם ראוי לשבח, כמעט נאות, נאות. למה את זה אתה לא רואה? לא, נדבקת רק על המספיק שלו? יהיה לא מספיק? אולי תפסיק עם המספיק? אחר כך רוצים שהילדים האלה יכבדו אותם. אחר כך דורשים אותי אהוב שלי כיבוד הורים. אתה יודע כמה אני מקבל בראש מאנשים שאומרים לי, מסכים איתך על כיבוד הורים, מסכים איתך על כל מה שאתה אומר. אבל מה עם כיבוד הילדים? ואני שותק, אני אומר להם, אתם צודקים, אני יום אחד אעשה שיעור על זה. יום אחד אני ארחיב על זה. ואתה יודע מה, אני כל כך אוהב אותך. ואני אומר לעצמי, תראה, השתבח שמו לעד, הקהל פה צריך לשמוע את זה. אנחנו חייבים לכבד הורים, אבל איזה הורים? איזה הורים שלא עשו כבוד לילדים? איזה הורים? אגואיסטים, אנוכיים, שהכל זה אני לפני הילד שלי, זה אבא, זה אמא, זו אמא. אבא ואמא זה לא להביא אותם. אבא ואמא אמיתיים זה הם לפני כולם בשבילי בעולם. ככה מגדלים ילדים. מילדים כאלה דורשים כיבוד הורים.